של השנה? זה מתחיל ככה, לפני שבועיים הכרתי איזה מישהי. זה נשאר מפחיד, איך אתה אומר, רק מתחיל. כן, רק מתחיל ככה. לפני שבועיים הכרתי איזה מישהי. זרוק אותה, סדר אותה נושא. זאת עם עכשיו בפייס? לא, זאת עם אותו בכלל. אנחנו חשבנו כבר מהוואנים, הציפורים, תראה מה זה. מגילות כבר יש לי בראש. טוב, נו. טוב, אז אחד לדבר איתה, הכל זרם חלק. וואלה. כן, הכל זרם חלק. חלק. כן. הדיבור בינינו כבר היה דיבור של ממש של בני זוג, אבל בלי להגדיר את זה כאילו. אל תגדיר. ואז החלטנו שאנחנו נפגשים, נפגשנו, והכל הלך בדיוק הפוך ממה ש... מה המסקנה? לא יודע מה המסקנה. בוא נחשב בעיגר. מה, ממתי שנפגשתם מאותה שנייה? מאותה שנייה, כאילו, פתאום לא מתייחסת אליי, פתאום מזמינה חברה לדייט שלנו, פתאום כל מיני דברים כאלה. זה אולי סימן טוב, מה יש לך? איך דיברת עם שפיים? זה מה שמלחיץ אותך. כן, לא, לא, בסדר. זה לא השאלה. שהוא בא על אחד לקח שתיים, אני מבין לך. בוא נלחץ. טעות שמתחילים, אה, אורי? סבורה אכפת, לא רואה שלא כל דייט הזה. אני לא צריך להגיד לך, כן, אם לי חבר. לא, אבל זה לא... טוב, בוא נמשיך, נו. בקיצור, אני איכשהו התעצבנתי עליה ו... וזרקת אותה. לא, לקראת הסוף פשוט חתכתי, כאילו, היא אמרה, טוב, בוא, אני פיצת הביתה. וזרקת אותה. הלכתי, זרקת אותה, זרקת אותה. משהו כזה. זה מה שאמרתי לך לעשות בהתחלה. אבל זה לא, אבל זה לא הקטע. לא, כי יש לך להמשך לסיפור. יום אחרי זה, שולחתי הודעות. ואז אתה אחר לך. אני החזרתי לה הודעות, ואני מתעצבן, ואני לא יודע. מה השאלה, יאללה, מה השאלה, מה השאלה? אני לא יודע להביא את עצמי לשאלה. אני לא יודע, כאילו, אני מתעצבן. אני רוצה אותה? ולא רוצה. אבל אני עושה כל מיני שטויות, כאילו, כדי להוכיח שאני גבר, כאילו. נכון. אבל אני לא, אני רוצה להפסיק עם זה, אני רוצה לעשות לפי החוקיות שצריך להיות, בדיוק מה שצריך להיות, כדי שאני אחזיר אותה אליי, שייתי. ככה. איך אני עושה את זה? איך אני עושה את זה? עכשיו אני לא יודע, עכשיו היא לא מוכנה לדבר איתי, חושבת שאני ילד קטן, כל מיני דברים כאלה. השאלה זה מה אני עושה? עכשיו, יש לך בבית ספר, שאתה צריך לזרוק אותו. אתה יודע איזה ספר אני מדבר? הוא בבית שלי, הוא בבית שההורים שלי גרים, לא כל, לא, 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 כי הדפוסים, הדפוסי החשיבה עוד נשארו לך משם. אתה ניסית לשחק איתה משחק, והיא אמרה לך את האמת, מה אתה משחק איתי משחקים, לך מפה. אתה ניסית לעשות דאווין, אם אתה רוצה, תגיד אני רוצה. אם אתה לא רוצה, תגיד אני לא רוצה. ואם כשהיא רוצה, ואתה רוצה, אתה אומר לה לא רוצה, אז היא אומרת זה קוקו. אתה מבין? זה הכל, מה המסובך, מאוד פשוט. אמרה לך, אני רוצה, אתה רוצה? אני אומרת, תשמע, אחרי שהצבנתי אותה, אני אסביר לך מה הטעות שלך. למה הצבנת אותה? כי אמרת שרצית להיות גבר, נכון? זה מה שאמרת. אבל מצד שני גם אמרתי לה, אני רוצה אותה, מצד שני אמרתי לה, אני לא רוצה אותה. סליחה, אז היא אומרת, זה מטורף. זה יותר גרוע מגבר. נכון, מה אני אעשה? אבל זה רק, לא יודע, כדי למצוא את הדרך. אסברתי לך, אתה צריך לזרוק את הספר. אבל איך הוא עכשיו מתקן את הרצאות? איפה שאני אשמיר לך להתחיל עם בחורות. יש לו ספר כזה, אני יודע ש... אני לא יודע, אני יודע איפה עושים את זה. מה יש לך? אני יודע אפילו לפעמים יש לו בבית. בקיצור, תעשה מה שכל הגברים עושים, תקרא ברך ותתחנן. לא פתחתי אותו כבר, מתי שלוש. אני מתכוון לומר את הדפוסי אסטרטגיה תזרוק אותם. לא את הספר, הספר אל תזרוק אותו, אפשר להשתמש בו למשהו. על מה אני אחשוב? רגע, קודם כל אני אסביר לך. מה הדבר, היא אמרה, היא כרגע לא רוצה אותך? לא רוצה. היא הסבירה גם למה. וזה מה שרציתי להגיד. עכשיו תלמד משהו. אם היא לא הייתה רוצה אותך, היא לא הייתה מסבירה למה. לא נכון, היא אמרה לי, תשמע, למה אתה אומר לא נכון? אם היא רוצה לדעת. אולי זה כן נכון. זה כאילו רמזים כאלה שזה... אתה לא מקשיב. לא, אתה לא, אין לך, אתה עיוור, הראש שלך עובד הפוך. אוקיי. אם היא מסבירה לך למה, היא בעצם מתכוונת להגיד, הייתי רוצה שתשנה. אתה לא מבין את זה? אני ככה הבנתי, ככה חשבתי שזה... זאת האמת. אבל אני הייתי במצב הזה והספרתי, ולא רציתי שתשנה. היא שאלה אותי, למה אתה לא רוצה אותי? אמרתי לה, אני לא מעוניין להגיד, לא נראה לי שזה יהיה לטובת העניין. אבל לא אמרת למה, אבל היא אמרה, הסבירה לו, כי אתה ככה... לא תגידי למה אתה לא רוצה אותי. אמרתי, כי השיניים שלך רקובות, כי את שמנה וזה... זאת אומרת, זאת אומרת שרצית שיתשנה. שהיא הייתה פעם חדשה. אמרתי לדורות הבאים. לא, אבל גם, אבל לדורות הבאים, אבל גם בשבילך, אם היא הייתה משנה הכל... אבל אין סיכוי שתעשה את זה בזמן סיכוי. אה, אין סיכוי, זה בסדר, אתה אומר, עד שאצלך זה לא ירקה, והיא לא תספיק לעשות את זה. אני מסביר לך מה תקשיב. קודם כל, היא, לפי מה שאתה מספר,
פחות או יותר, אפשר להביא השערה שהיא כן הייתה שמחה להיות איתך, אבל היא קלטה שאתה בן אדם לא רציני. מה היא אמרה? למה היא לא רוצה אותך? כי? היא אמרה, כי יצאתי מהם תחסים, כי אני מפחד מחויבות, אני מפחד להיפגע, אבל אמרתי לה כל זה... בסוף הבנתי את זה שכל זה חרטה, והיא פשוט לא רוצה, לא בא לה. כאילו... רגע. אמרתי לה, אני מוכן לחכות. באמת לי, למה את חכה? חברים. שזה, שאתה מי שמוכנה וזה. אבל באמת לי, אבל לא רוצה. למה את לא רוצה? מה הבעיה? הנה, פתרנו את הסיבות. אז אמרתי, לא, אני לא רוצה, פשוט לא רוצה. אז אני לא מקבל את הספר. תקשיב, כשמישהו אומר לי תירוצים, ואני אומר לו, זה לא בגלל זה, זה לא בגלל זה, זה לא בגלל זה, אני בסוף אומר לו, מה כן? אצלך, הצלחת להביא אותה למצב שעכשיו היא כבר לא יודעת למה היא לא רוצה. אז למה היא לא רוצה? מה אני יכול לעשות? לחזור לבסיס, מה הבסיס אומר? לא, בסיס אומר לא פשוט, מה הבסיס אומר? למה שהיא תרצה? כי זה טוב. כי אין יותר טוב איתך. נו. זה הכל, תגרום לו שיהיה יותר טוב איתך. אני לא יודע איך עושים. ניסיתי, זה לא עובד. מה ניסית? לא עובד לי. אתה לא יודע? אתה לא יודע? לא. אוקיי, אז מה אתה מציע? אתה חושב שאתה יכול לדעת? כן. אוקיי, אז אני שואל, בוא נחזור לנקודת ההתחלה. תראה, יש לך דברים שאתה יודע עליה. אתה יודע, נגיד, מה היא לא אוהבת. מה היא לא אוהבת? איזה תכונות? שאני מבלבל את השכל. מה זה אומר? למה היא אומרת? זה באיזה הקשר? בהקשר שאני כל פעם שונה את הדעה שלי. זאת אומרת, שמה הכי מציק לה? שאתה משנה, לדעה שלך, זה כמה שאתה אומרת. לא, אני מקצין, וכל מיני דברים כאלה, להראות, לא אכפת לי, כאילו, אתה מבין? כמה שאני מסביר לך, מההתחלה אני מסביר לך. אני מסביר לך, את זה אתה צריך לשנות, את הגישה הזאת. לאיזה גישה? מה אני אעשה? לגישה של אמת. אם אתה רוצה אותה, תגיד רוצה אותה, אם אתה לא רוצה אותה, תגיד לא רוצה אותה, מה אתה עושה דאווינים? כתבתי לך באתר, זה יעבוד, מה זה, מה? כתבתי לך באתר, שלך בטוח לא עובד, כן? מה זה? כתבתי לך באתר, האם אתה מסוגל להיות בשקט? באיזה הקשר? לא, תהיה איתה בשקט קצת, אל תדבר איתה, אתה מדבר איתה שגר לך. הוא אומר, הוא מתכוון להגיד, אל תתקשר, לך למקום אחר, ואם היא תופיע, היא תופיע. זה מה שהוא אומר. אוקיי. סתם, הוא ניסה להגיד משהו אחר, אני מבלבל את המוח יותר מדי, זה מה שהוא ניסה להגיד. תקשיב משהו פשוט, השיטה שלך בטוח לא עובדת. למה? למה? למה לא? יש בחורה שהכרתי שכן, זה עובד עליה. אז מה השאלה? נכון, אתה צודק, אז מה השאלה? מה אני עושה איתה? לא רוצה אותה. אתה רוצה אותה? כן. זה לא עובד, אז מה שאתה רוצה אין לך. מה אתה עושה דאווינים? מה שאתה רוצה אין לך, נכון? בסדר, צודק. לא, זה בשכל, כן, הנה, אני יש לי. אבל אתה מרוצה? לא, אני רוצה משהו אחר, אז זה לא עובד. לא, אבל פרקטי זה עבד. אתה מבין? אבל מה שאתה רוצה אין לך. מה שאני רוצה אין לי, נכון. נכון. אתה בעצם הצלחת להשיג, השיטה שלך הצליחה לגרום לך להשיג את הבחורה שאתה לא רוצה. כי אתה אומר, היא כל כך טיפשה, מה אני רוצה אותה בכלל? אתה לא רציתי אותה, אבל שסגתי ואמרתי, טוב, זה... נכון, למה שאני ארצה בחורה כזאת מטומטמת? שאמרתי לה שאני לא רוצה אותה, היא רצתה אותי יותר, ואז מה פתאום אני ארצה אותה, מה היא משוגעת? יפה. עכשיו, מההתחלה, אני מסביר לך, מה שאני אומר זה לא מוחלט, אבל זה אמת. באופן יחסי זה פתרון הגיוני. ומה המשמעות שזה יחסי? חכה, לא אמרתי מה הפתרון. אני כבר מראש מכין את ה... לא, זאת אומרת שמה שאני אומר לך, אתה לא צריך לבצע אותו באופן מוחלט טוטלי. אוקיי. צריך לבצע אותו, אבל לא 100%. תבצע אותו 99%. תצמד לאמת. קודם כל, בגישה שלך תשנה. הגישה שלך לגבי בחורות, זה תשנה. יש בחורה. אם אתה רואה שהיא רוצה ואתה רוצה, אז תגיד שאתה רוצה. מה אתם שרק משחקים? לא, אני לא רוצה. מה אתם... מי אתה עובד? כאילו מה, אתה משגע את הבן אדם, למה שתרצה להיות איתך? אתה מתעלל ברגשית. מה אתה אומר? אני משנה, לא הבנתי מה עכשיו אני. לפי דעתי, אם היא תרצה אותך בסוף... קודם כל אתה משנה את הגישה שלך, אני מסביר לך. כי הגישה שלך בטוח ישאיר אותך לבד. בסדר, הבנתי. לשנות, להצמד לאמת. לא, מה זה אומר? זה אומר שעכשיו אני מבין שאני רוצה אותה ושאני יצאתי חלה, ועכשיו אני צריכה... אתה רוצה להסביר לך מה יקרה אם אתה תצמד לאמת? אם אתה תצמד לאמת... אז החיוך שלך על הפנים מתחלף למשהו אחר. אין דוקר. לא, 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 למשהו אחר, למשהו אחר, למשהו אחר. אני אסביר לך, שאתה בא עכשיו שאתה פוגש את הבחורה... אתה מביא את הפרו שלו לאמת? אה? לא שמעתי מה הוא אמר. רחל, מה הוא אמר? מה אמר? הוא אמר, אם זה ילדה, אז יהיה לך פרזוק לדוקי. אז זה שמעתי. איך הוא יושב על המזר ומחפש לדוק דגים, זה קורה גם משהו. לא, אני רוצה להגיד משהו, כשאתה ניגש לבחורה, היא קולטת עליך
שאתה עובר לידה אפילו, אפילו שאתה עובר לידה, היא עומדת פה, אתה עובר לידה ברחוב, היא קולטת, זה לא, לא אומר את האמת, הוא פה מניפולטור. קולטת? כן. על השנייה הראשונה? לא משנה, לא פתחת את הפה עדיין? לפני שפתחת, גם בלי לפתוח את הפה, לפי הבעת פנים היא רואה עליך. פנים? היא רואה את הביטחון שלך, מה אתה? לא לביטחון, לפי הבעת פנים היא רואה שאתה מחייך, אתה באמת מחייך? שאתה מחייך כי כתוב תחייך. אתה מבין? היא רואה עליך. אם אתה תשנה את הגישה שלך, אז כשאתה תחייך אליה, היא תרגיש שאתה באמת מחייך אליה. וכשתגיד לה אני רוצה להיות איתך, אתה תדבר, אתה תדבר בקול אחר, בווליום אחר, בטון אחר, הבעת פנים אחרת, היא תגיד בוא נראה אם הוא רציני. מה צריך להיות לי בראש? מה שאמרתי לך קודם, הסברתי לך, אני מסביר לך עוד פעם. יש בחורה, מה שקורה זה שהיא חושבת שאתה, אתה אמרת שאתה רוצה להיות גבר, זה מה שהיא חושבת, שאתה גבר. תבין למה שהיא תרצה גבר, מאיזה סיבה, מה, השתגר? היא אומרת כל הגברים, מה אלה משוגעים? תבין? אבל היא מחפשת את הצדיק בסדום. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, מה... עכשיו, מה הפשע אצלך? מה הבעיה? מה הבאג במערכת? הבאג במערכת זה שאתה משחק איתה משחק כפול, אתה משחק איתה משחקים. היא רוצה, ואתה... רגע, אני עכשיו צריך להגיד לה שרגע, אם היא רוצה, תגיד לה שאני לא רוצה. היא אומרת שהיא לא רוצה. עד היום שיחקת איתה משחקים? כן. כן. האם אתה חושב שלשחק משחקים זה טוב? כן, לפני, יפה, יפה, זאת הסיבה שהיא לא רוצה אותך. וזאת הסיבה שאתה מצליח להשיג בחורות שמוכנות לשחק משחקים, אתה לא רוצה אותם, כי אתה רוצה בחורה רצינית. תראה, הבחורות שרוצות לשחק משחקים, משחקות איתך את המשחק. אבל אתה, אבל אתה נהנה, הנה, ניצחתי במשחק, היא רוצה אותי, אבל אתה לא רוצה בחורה שרוצה משחקים. נכון. מה אתה רוצה? בחורה שרוצה רציני. אז תהיה רציני, מה אתה משחק את המשחקים? זה לא יעבוד. אז תתייש. הוא רוצה את המשחק, הוא לא רוצה את המשחק. לא יעצבים בכלל, לא יעבוד, תתייש. אני רוצה לדעת מה אני עושה איתה עכשיו. אני מסביר לך עוד פעם. עכשיו, מה אני עושה איתה? אני מסביר לך עוד פעם. כדי להביא אותה אליי. מה אתה עושה איתה? הולך למישהו שמחזיר אהבות. אני מסביר לך מה אתה צריך לעשות. הוא ייתן לך אנרגיות. תביא אותה לסדנת ההתרבה שאני מעביר. עברתי אחד ביום שישי, תביא אותה לך. אני מסביר לך מה אתה צריך לעשות. תקשיב. ואם היא מתן, מה אתה צריך לעשות? אין מה לעשות. אני מסביר לך מה אתה יכול לעשות. אני מסביר לך מה המקסימום שאתה יכול לעשות. קודם כל, תשנה את הגישה שלך. תבין משהו פשוט. אתה רוצה גם וגם. אתה רוצה גם יחסי וגם מוחלט. בחורה היא שהשגת אותה, למה אתה רוצה אותה? בשביל היחסי. שבאופן יחסי הצלחת. אבל אתה לא רוצה יחסי, אתה רוצה מישהי רצינית. אז היא במוחלט. אבל היא לא רוצה אותך כדי משחק ביחסי. אוקיי. מה אתה תצליח לשם הדבר? הבחורה שהוא הצליח להשיג, זאת הבחורה של המשחקים. עשה לה את הטריקים, השיג אותה, אבל הוא לא רוצה אותה כי היא רק יחסית. היא רק אהבה יחסית. הוא רוצה, לא, מה אני אשים אהבה יחסית? אני רוצה אהבה מוחלטת, אני רוצה מישהי שבאמת רצינית. אבל מישהי שבאמת רצינית אומרת, אני לא רוצה אותו כי אני רואה שהוא משחק משחקים עם היחסית. אבל לפי דעתי בכל מקרה הוא לא תהיה שם. לא. קודם כל בוא תבין, מה אתה אומר? היא לא תהיה שלו אף פעם, כי ברגע שהוא ישיג אותה... מי החדשה? הזאת שהוא רוצה אותה? הזאת שהוא רוצה אותה, ברגע שהוא ישיג אותה זה כבר לא תעניין אותה. לא, לא, לא נכון, לא, לא, לא נכון. זה לא נכון, מי אמר לך את זה? מי אמר לך את זה? כי הבנתי מאנו שחשוב לו להשיג, להיות גבר. לא, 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 לא. הוא רוצה לקבוש כנראה, ואחר כך להגיד ניצחתי ולצאת מזה, נו? לא, אם זה מה שהוא רוצה, אז הוא תכף יודע. אני מה? למה זה נשמע לו ככה? למה זה נשמע לו ככה? ככה זה נשמע לי, מהצד. בגלל שדיברתי על בחורה אחרת. למה זה נשמע לא ככה? כן. כי הוא יכול להיות מתנהג ככה לפעמים, אבל זה באמת היה גם נשמע ככה. לכן, לי זה נשמע אחרת. הוא עסיק לך לשני. לי, אני שמע משהו, אני שמעתי משהו אחר. מה שמעת? אני שמעתי שהוא מפוצל. אתה הבנת משהו. לא, אני שמעתי. הבנת משהו אחר. אני שמעתי. לא, הוא מדבר בשני רבדים שונים. הוא מדבר בשני רבדים שונים. הוא מדבר בשני רבדים שונים. הוא אומר כזה דבר, שיש לו שיטה מהירה להשגת בחורות, זה אפילו עובד, אבל הבחורות שהוא מצליח להשיג אותן בשיטה המהירה, זאת לא מעניינת אותו, כי הוא לא רוצה בחורות אינסטנט. נכון? כן. אתה לא רוצה פאסט פאסט. אבל יש משהו יותר. מה זה פאסט? הוא לא רוצה בחורות, הוא לא רוצה בחורות, שהוא מצליח ללמוד אותן. הוא רוצה מישהי, כי זה סוג של טיפוס. הבחורה שאומר אני לא רוצה אותך ואז היא רוצה אותו, הוא לא רוצה להיות עם אחת כזאת.
הוא רוצה להיות עם מישהי רצינית, שהיא רוצה, רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא שעבדו עליה, זה בלבולי מוח. עכשיו, מה האמת? האמת היא שאתה רוצה גם וגם. אתה גם רוצה לעשות משחקים, ואתה גם רוצה קשר רציני, ואתה גם רוצה להיות מאושר באופן מוחלט, ואתה גם רוצה להיות מאושר באופן יחסי, ואתה גם רוצה להיות אלים, אתה רוצה מלא דברים. אז בסך הכל לא יודע מה הוא רוצה. אבל מה שקורה פה אצל הבחורה, שהיא אומרת לך, תקשיב, אני רוצה בן אדם אחר. עכשיו, יכול להיות שהיא גם אחר כך לא תרצה אותך, אני אשביך, אבל מה היא כרגע רוצה בטוח? היא רוצה בן אדם אחר, היא לא רוצה משחקים. מה קרה? סתם, סתם. מעניין, מעניין, מה הוא חושב? אחר כך תגיד מה שאתה חושב. היא רוצה בן אדם רציני, שמה שנקרא מחפש קשר רציני. אבל אתה לא מחפש קשר רציני, אתה מחפש גם קשר רציני, וגם משחקים. עכשיו, מה שאתה צריך, עכשיו אני מסביר לך משהו. כשאתה שחקן במשחקים, ביחסי, ואתה הולך למוחלט, זה תבין, זה אותו תהליך, בן אדם רוצה אשר יחסי, ובן אדם רוצה אשר מוחלט. הוא אומר לאלוהים, אני רוצה להיות כמוך. אמר לו, אתה באמת רוצה להיות כמוני, אתה מוכן לוותר על הכל? אמר לו, לא, ומה, אני גם צריך להיות עוד דברים. טוב, טוב, תשאר שם. זה אותו דבר, זה בדיוק אותו סיפור. עכשיו, הבחורה, עכשיו, מה ההבדל? כי בחורה עוד יכולה להתפשר, אלוהי למה שהוא יתפשר. לא, אתה תשאר. הוא עלה כללי משעמם לו, אז הוא יגיד, אני מוכן להתפשר בשבילך. יש בזה התבוננות. בכל מקרה, תקשיב. מה שקורה כשאתה מדבר עם הבחורה הרצינית, היא בסטטוס רצינית, הזאת שסרפה. כשאתה מדבר עם הבחורה הרצינית, המחויב, אפשרי מחויב, כשאתה מדבר עם המחויב, עם הרצינית יותר, היותר יציבה בנפשה, יותר יודעת מה היא רוצה מעצמה, כל הסיפורים, היא רואה עליך שאתה חצי לצד. אז היא אומרת, מה אני ולצנים? אני יודע שזה נכון. למה זה לא שזה נכון? אני רוצה להפסיק. רגע, עכשיו היא רואה על הבעת פנים שלך, אתה חייב להקשיב, למרות שאתה לא מבין את זה, אתה מבין את זה קצת, אני מסביר לך, על הבעת פנים, על הצורה שאתה מסתכלים עליך. קושירה טוב. הרשת. אולי בדיבור. תקשיב. למה שאני כותב. בזווית של החיוך רואים, שאתה עושה ככה רואים. יש רואים. רואים בפנים שלך מה עובר לך בראש. רואים. עכשיו גם אם היא לא יודעת להסביר את זה, היא רואה את זה בתת מודע, היא רואה מה עובר לך בראש. היא אומרת... זה קורא מחשבות? מה זה? כן, קורא מחשבות. כן, זה אומר לך. גם אני כזה, גם אני רואה את זה על אנשים. גם אתה רואה, ואתה אפילו לא יודע להסביר שאתה רואה את זה. כן, או שאתה יודע להסביר. זה ספנקור. אוקיי. היא קולטת עליך שאתה מבלבל את המוח גם, והיא נמאס לה מהגברים שמבלבלים את המוח, למה? כי לפניך היא פגשה עוד מאה שבלבלו את המוח. והיא רוצה מישהו רציני. ויש דרך אחת להשיג אותה. אם היא תהיה משוכנע, אתה אמרת שהתלונה שלה המרכזית הייתה עליך, שאתה מבלבל את המוח, שאתה מחליף את הדעות שלך. לא, זה מה שהיה רק אתמול, שאני פשוט... אתה אמרת שזה מה שהיא התלוננה, נכון? לא, זה מה שהיא התלוננה, אבל זה לא מה שהיא אמרה שהסיבה שאנחנו לא ביחד. כל השאר זה בלבולי מוח. תקשיב, היא לא איתך, לא בגלל... מה היא אמרה? אני מפחדת להיפגע. למה היא מפחדת להיפגע? כי אתה מחליף את הדעות שלך. אם אתה חושבת שאתה רציני, אז היא גם לא תפחדת להיפגע, אתה לא מבין את זה. בקשר לזה שהיא עדיין חושבת על החבר הקודם שלו. היא חושבת עליו, למה? כי היא חושבת שהוא היה יותר שווה ממך. זאת האמת, היא רואה לצד, היא רואה לצד, היא רואה כשהיא שהייתה איתו קשר רציני, היא רוצה לחזור לעלות. אבל את כבר אולי עדיף לחזור לעלות, זה לצד, היא רוצה כשהוא רציני. היא רוצה, מה היא רוצה? אם עכשיו היה אלוהים, מה את רוצה? זאת אומרת, אני רוצה מישהו רציני שאני לא אפחד להיפגע ממנו, אבל שיגרום לי לשכוח את החבר הקודם, נכון? איך אני רוצה לשאול? אני מסביר לך, אתה צריך להיות יותר טוב מהקודם. זה באוויר, זה לא... למה באוויר? אני מסביר לך, אני מסביר לך עוד פעם. שיהיה הוא, וזהו. מה? שיהיה הוא. אבל הבעיה היא שהוא כבר לא הוא, כי הוא קרא ספרים שלימדו אותו לא להיות הוא. אתה לא מכיר את הספרים האלה? מכיר, גרדית כולם גם. רגע, אבל אם הוא לא יתחיל לגמגם כאילו... לא, זהו, זהו. עדיף שיגמגם משהו מתכוון, מאשר שיגמגם את המה ולא יודע. פשוט שיגמגם, זה לא יראה כאילו לא רציני. בוא נצא. רגע, שנייה. כאילו, היא מזרימה של זה. עכשיו, יש פה בעיה יותר חמורה. יש בעיה יותר חמורה. הבעיה היא שעכשיו אתה שומעת את מה שהסברתי, ואתה תנסה לעשות את זה גם לפי הספר. נכון. יפה. אני מחפש את ה... לא, אתה צריך בתוכך לשאול על משהו, זה מה שאני מסביר לך. אתה צריך בתוכך לשנות את התפיסה שלך על זוגיות. תקשיב, זכותך להישאר בתפיסה הקיימת, אנחנו כבר יודעים מה היתרונות והחסרונות. את התפיסה הקיימת אתה רוצה? לא. אני אומר לך שיש תפיסה אחרת. שבה?
שבה אתה צריך לבחור צד. מה אני רוצה? את השחקנים או את הרציני? פשוט תבחר, מה אתה רוצה? אתה רוצה את הרציני, אתה צריך לשנות את הגישה שלך. פשוט הרציני. אתה רוצה ילדים למשל? לא. אז מה זה, איך אתה רוצה? מה זה זוגיות? הוא רוצה ילדים בעוד 23 שנה. בסדר. אבל אתה רוצה מתישהו, לא? כן, בסדר, אבל לא נראה לי... אני... למה שהוא רוצה ילדים? הוא לא מסתדר עם עצמו. אני יודע כמה יש שעורים שלא יכולים להתבסדר עם עצמו. מה אכפת לך? סתם צוחקים עליך. גם אני צוחק. בסדר, למה תקשיב? אני מסביר רבה. אתה צריך לשבת עם עצמך, משהו בדפוסים שלך לשנות, אני מסביר לך. את מה? את צורת החשיבה. שבה, מה אני אומר לעצמי? מה, מה זה הנקודה הזאת? אני אסביר לך. איפה זה? אני אסביר לך. לא מוצא. אתה לא מקשיב. אני על הפנים שלך, אני רואה שאתה לא רציני. זה מחפש. הוא לא רציני. זה מחפש תחמושת בשביל לבוא לך. לא, בצורת עכשיו אני אומר. אני לא, זה באוויר, זה יותר מדי באוויר לי. אני רוצה לדעת מה זה, מה אני עושה, איפה, לאיפה. תקשיב, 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 תקשיב. איך באת לבוא ברכבת, נכון? רכבת, אוטובוסים. איך באת פיזית עכשיו? רכבת. כן. אבל אם נגיד היית מגיע לתחנת רכבת והיית רואה שם רכבת. והיית שואל מישהו, איפה רכבת, איפה רכבת? שהיית שואל אותו את זה, הייתה לך בעד פנים אחרת. אתה עכשיו בעד פנים אחרת, אתה עכשיו בעד פנים של משחק. אתה לא בעד פנים שתקשיב איפה הרכבת, אני צריך להגיע. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אני מסביר לך עוד פעם. לא מעניין אותי נבוך, לא נבוך, הוא לא נבוך. חזוב, נבוך גם נראה אחרת, זה לא נראה שנבוך, אני אסביר לך משהו. הוא לא ממש רוצה להבין עכשיו איך הוא עושה את השינוי הזה. נכון, אבל זה כמו כל דבר בחיים, אבל אני רוצה לעשות את השינוי הזה. אני מסביר לך עוד פעם, אני רואה עליך בפנים. שמה? אני גם רואה משהו. אין לי בעיה אליי, תגיד בדיוק מה. למרות שזה כתוב על המצח גם, זה לא... אני מסביר לך עוד פעם. אני מסביר לך עוד פעם. אם עכשיו, עוד פעם, הגעת לתחנת רכבת, ואתה רואה שאין רכבות. מה אתה עושה? שאין הכבוד, אני בטוח בזה. כן, ואתה רואה מישהו בתחנה. אז אני אראה לך, מה זאת אומרת? לא, נגיד אתה הולך לישון, יש הרכבת עברה. הרכבת, כן. נגיד אתה רואה, אמרו רכבת זה, והרכבת לא הגיעה. אז אתה הולך, שואל, מה עם הרכבת? כן. כשאתה שואל את השאלה, הבעת פנים שלך נראית אחרת מהעכשיו. כי אני רוצה שהרכבת... כי אתה באמת, כי אתה באחדות, כי אתה באמת רוצה את הדבר. אוקיי. בוא נעשה סימולציה, נניח שאני הבחורה ואתה עכשיו רוצה לחזר את הרעיון. בוא, אני הבחורה, בוא... תצא אליי בצורה ראויה. אולי תצא לי. משהו, אתה לא מבין, זה משהו אחר. חשוב שאני בלונדיני וזה... שיער גולש. שיער גולש. קח את השיער שלה, שים עליו. נעשה סימולציה, בוא נראה אם... לא, אני מסביר לך עוד פעם. לא משנה איזה סימולציה תעשה, הפנים שלך מראות שגם אם היית עושה את הסימולציה טוב, אתה רק משחק משחק. עכשיו מה אני עושה? עכשיו, מה אני עושה? איזה הבנתי, בסדר, אני שקרן. יאללה, בוא נמשיך. אתה לא שקרן, אתה ליצן. אני שחקן. טוב, הבנתי, אני שקרן. הוא מחפש מה, כי אני רוצה לסיים. גם בכלל אתה לא מתקרב. אני באתי לפתרון, לא רוצה את ה... בסדר, הבעיה. מה אתה שואל, יא? שזה הוא... הוא צריך עכשיו הפסקה. הוא צריך הפסקה, מספיק. תקשיב עוד פעם. אני מסביר לך, אתה רוצה להפיל ברשתך בחורה תמימה. כן. היא מחפשת גבר רציני, ואתה רוצה לעשות עליה מניפולציה שאתה רציני. אתה אומר, אני באופן לא רציני, תגרום לה לחשוב שיהיה... לא רוצה מניפולציה, אני רוצה להיות רציני. אז תגיד, אתה רואה לי אותה. כשאתה אומר, אני רוצה להיות רציני... די, נו, מה? אבל מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני רוצה להיות רציני, מה אני אעשה? אין, זה נובע מזה שאני רוצה אותה, ואני רוצה אותה פה. עכשיו, כאילו. תגיד, מה אתה מתלוצץ? אני לא מתלוצץ, אני לא מתלוצץ. עכשיו, סליחה, שאני רק רוצה להסביר לשאר הליצנים, שכל פעם שהוא מדבר על הבחורה שהוא לא מוצא, זה לא משנה, תלבי שם את מה שאתה לא מוצא, זה לא משנה, אתה לא מוצא משהו, כי אתה לא ברצינות הולך להשיג אותו. שאתה רוצה. אתה אומר, אני ממש רוצה, ואז הוא יחטוף את הזיע, לא, אין לי כוח. לא הכי רוצה בעולם, אבל ממש רוצה. זה הדבר שמטריד אותי. אני רק רוצה לדבר. אבל מה הוא רוצה? מה הוא מצא? כן, הוא רוצה אותה עכשיו פה, אני עכשיו רוצה את מאושר. עכשיו, עכשיו, אם לא מה? אין, עכשיו אני... ואם לא מה? אז זהו, אז אני שואל... אז איך אתה מתאבד גם בעלה? אני יכול להגיד משהו? אה, אם יש... ראית? ראית? זה לא שאתה לא באמת רוצה. אמרת, אני באמת רוצה, השאלה אם יש דרך להשיג, ואם אין דרך להשיג, תפסיק לרצות. נותן לי ברירה. לא היית פה קודם, תגיד לי. לא היית פה קודם. כשרוצים, אז רוצים. גם אם אין ברירה, אז רוצים. לא יודע מה יקרה לי מבחינה פסיכולוגית, לא יודע מה יקרה לי. אתה אמרת מה יקרה, למה אתה לא יודע? אתה יודע, אתה אמרת. שאני לא יודע, לא אמר. אם אני באמת שאין שום דרך, מה אני יכול לעשות עם זה? אז תמשיך לחפש. אז אני אמשיך, אני חושב שעדיין יש דרך.
אני מסביר לך עוד פעם. ניסית את האמת? תמיד יש דרך. אני מאמינה שהוא רוצה אותה בגלל שהיא דחתה אותו. נכון. זה נכון ולא נכון. הוא פועל פנק? על איזה בחורה? אתה מדבר על האיש שדיברנו אז? לא. אתה מדבר? כל המילים שהוא זרק, כאילו ברצף ככה? אה? ברצף זה כאילו? תורנות סיסטמטיות. תקשיב. אני חוזר הביתה, מה אני עושה? זה לא רגע, זה לא... שנייה, אני רק רוצה להסביר משהו. בוא נניח שהוא רוצה את הבחורה הזאת רק בגלל שהיא לא רוצה אותו, הוא רוצה אותה. נגיד. נגיד שזאת האמת. אז הוא כאילו כחלק מהמשחק בכלל רוצה להשיג את הרצינית. אבל בשביל להצליח להשיג את הרצינית אתה חייב להיות רציני. לא אכפת לי איך צריך לזה. אתה רוצה להשיג את הרצינית, אתה חייב להיות רציני. זהו. אתה בטוח יכול להשיג אותה, אין כזה דבר. מה זה אומר להיות רציני? מה זה אומר להיות רציני? לא יודע. לשחרר את מה? לבדוק מה אני... מי מה שצריך לשחרר? אני מסביר לך. לבדוק מה אני רוצה, למה אני רוצה, האם אני רוצה? אם כן, עושים, לא רוצה, לא עושים. זה פחות מעניין אותי. למה אני רוצה? בסדר. אם אתה לא יודע למה אתה רוצה בשביל, זה לא רציני. מה אתה רוצה? אני רוצה אותה. זהו, מספיק לי לדעת את זה. מספיק לי לדעת את זה. למה? מה היא אמרה לך? שאתה מחליף את הדעות שלך? מה מציק לה? שאתה מחליף את הדעות שלך? אתה בן אדם שלא מחליף את הדעות שלו? כמו כל בן אדם, הוא מחליף את הדעות שלו. אז היא רוצה, אתה רוצה אותה? כן. ככה, בא לך ככה אתה רוצה. סבבה. עכשיו אתה צריך להשתנות למעלה, אתה מוכן? באיזה מובן? במובן פשוט. מה לעשות? את הדעות שלך, את הדעות שלך... לגבי כל מיני נושאים, תפסיק להחליף אותם, תהיה יותר רציף בדעתך. מה אתה אומר? היא אמרה לך שאתה מקצין, שאתה מתרוצץ. תלוי איפה. מה זה אפשרי? זה הסימון של מעלה. תלוי איפה. אז שיבין שזה לא אפשרי, שפסיק לבלבל את הרוח שהוא רוצה אותה. לא, זה ימצא בחורה שהסימון שלו כן מתאימה. אבל הוא לא רוצה את זה, הוא כבר מצא אותה. יש לו עכשיו אחת שרוצה אותו. כן. איכשהו. אבל היא לא רוצה אותה. באמת? יש לך את הרבה לך תורה, אני מקבלת. עשר שנים, הוא התחיל למצוא את עצמו. אז הנה, עכשיו הגיע לפני 10 שנים. הגיע מקדם. אתה רוצה את הבחורה? כן. מה היא אמרה שהיא לא אוהבת בך? יש לי שאלה. היא אמרה שהיא אוהבת בך משהו? כן. מה היא אהבה בך? שאני תומך, לא יודע, שאני... תומך. מדבר איתה? כשאני מדבר איתה אז אני גורם לה להרגיש טוב והיא מרגישה שאין בזה שום אינטרס שהוא איזה... מדהים. נו. מה היא לא אוהבת אצלך? בקיצור, היא מצאה פסיכולוג בחינם. אוקיי. אוי ואבוי. זה חכי לה את השאלות האלה? מה? זה חכי לה פתרון השאלות האלה? ברור, אנחנו רוצים לגרום אני רוצה אותך, לא? נו כן. אז מה אנחנו שואלים? אז יבוא, אני... רגע, אתה לא יכולת למה אני שואל את זה? לא. כשאני שואל מה היא רצתה בך ומה לא, זה בעצם לשאול מה היתרונות והחסרונות שהיא רואה בך. מה, זה לא מבין? זה לשאול מה היתרונות שהיא רואה בך. שואל מה אני חושב שהיא רואה. נכון. זה לא עוזר הרבה. מה אתה רוצה? סך הכל שאלתי מה היא חושבת שטוב, מה אתה חושב שהיא חושבת שטוב לך? אני רוצה פתרון. אז אנחנו שואלים מה אנחנו מנסים להבין את הבעיה, אנחנו מנסים... עכשיו אתה רוצה? יש פתרון, לא, יש פתרון אחד ודאי, תשמיד את כל האנושות. הוא צמחה וממנה, אז לא תהיה לה ברירה. לא, בוא נרים לטלפון. איזה פתרון. ואם הוא לא ירשב, לא. אין לו את המשאבים. הפקת על חזור. הלאה, הלאה, הלאה. אוקיי, מה עוד היא אהבה בך? עוד משהו ספציפי? לא כזכור לי. אוקיי, מה היא לא אהבה בך? תתחיל לשפוך, רשימה. מה היא לא אהבה לך? שאתה, מה? שאני, לא יודע, מבלבל את המוח. לא, מה זה הוא מבלבל את המוח? למה? היה אומר. אומר רוצה, אחר כך אומר לא רוצה, כדי לא לרוץ את מושפע, לא יודע, כמו דברים כאלה. משחקי אגו. כן. זה נקרא מחלת הרוצה לא רוצה, אוקיי, כן. סבבה. נו? מה עוד? שאני קיצוני, שאני אומר טוב, אז אם לא, אז לא, אז בכלל לא. כל מיני דברים כאלה. שאתה נתפס לרק ולא לדם, קיצוני, מטורף. רוצים אותם מטורף. אוקיי, מה עוד? זהו, זה כל מה שאני יכול, לא יודע. אני עובד את זה. יש שני דברים שחזרת עליהם פעמיים. אחד, זה הנושא שאתה מחליף דעות שלך אם הרוצה לא רוצה בגלל האגו. שתיים, זה שאתה מקצין. אתה יודע למה אתה לא מאושר? בדיוק משתי הסיבות האלה. אחד, כי אתה גם אומר אני רוצה להיות מאושר וגם אני לא סגור על זה. שתיים, כי אתה גם מקצין. אתה אומר החיים הרבה יותר רעים ממה שהם. אתה אומר, אם לא מצאתי, אז אין פתרון. מה אתה מקצין? דוגמה, זה גם נקרא להקצין. להגיד, אם לא מצאתי, אז אין פתרון. זה נקרא להקצין. הוא להגיד, כן, אני רוצה פתרון. לא, אבל אין פתרון. לא, אבל זה מה יש. כמו ככה, הנה, זה מה יש. אין, רוצה, לא רוצה, כן רוצה. טוב, נו, בסדר, נו, בסדר. זה נקרא רוצה, לא רוצה.
אליעד, יש לי שאלה עקרונית. שבנאדם רוצה להיות מאושר, האם הוא חייב רק בדף מסוימת, או שהוא יכול למצוא תחליפים? שעדיין יביא אותו... מה פשוט? מאושר זה משהו ספציפי, או שיש תחליפים? נניח אני אתן לו מיליון דולר, אז הוא ישכח מהבחורה, יהיה מאושר במיליון דולר. שאל אותו. הוא קולה גם אלף דולר, לא חושב. אתה חושב שבחורה תמלא לך את המיוחד הזה שנקרא אושר. לא, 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 זה לא לשם, לא, לא, לא. נניח... אני מחליט לשם. אושר, כסף, תהיה מולה. יש משהו שיש לך לנות. יותר טוב, תכף לא שאלות על אלה, כי הם לא רוצים לשאול אותך. ככה, אוקיי. אז אני אומר, אני רוצה את הבחורה. זה, זה העובדה. כי זה מה שאמר לך. זה העובדה, בדיוק. זה מה שאמר לך, זה המחויב. אוקיי. סבבה. עכשיו, היא, עכשיו, יש שני דברים. אחד, מה היא אוהבת בך, מה שאמרת קודם, זה נשאר. אז אני לא חושב שאתה צריך לשנות, זה תשאיר את זה. שתיים, היא התלוננה על דברים ספציפיים. שאמרת אותם פעמיים, אולי יש עוד דברים, יש עוד משהו שהיא התלוננה. לא שזכור אליי, אני צריך לזכר, אני אקח זמן. אז אני תנסה לי זכר. כי יש שני דברים ספציפיים. אחד, שאתה מחליף את הדעות שלך, רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה, רוצה, לא רוצה, בגלל האגו. אם אתה רוצה, תגיד רוצה. אז מה אם לא רצת אותך קודם, אבל עכשיו אתה רוצה? תגיד שאתה רוצה. והיא קולטת שאתה לא יציב. היא קולטת, אני ארצה אותו, מחר גילי לא רוצה. בשביל המשחקים. אין לי עצבים, אין לי עצבים בשבילך, לא חבל לבזבז את הזמן. הדבר שני זה הקצנות, שאתה מקצין. אומר, אם לא, אז בכלל לא, אני לא אדבר איתך יותר. מה אתה מקצין? מה, אתה משוגע? אמרת שאתה רוצה אותה, מה אתה פתאום אומר, אם את לא תסכים עם זה, אני לא רוצה אותך בכלל. אם אתה רוצה אותה, אז איך הגעת למצב שאתה אומר, אם את לא עונה לי לטלפון, אז אני לא מדבר איתך לזה בכלל. כי מה, אתה משוגע? למרות שיש שיגעון גם בזה. גם שיגעון זה שיגעון. כל כך רוצה אותך, שאם לא תעני לי, אני לא יכול לראות בלעדייך, אז אני לא יודע. הוא מנסה לכבוש אותו ביומים. מה שאני מנסה לומר, ותקשיב, אפילו אני אגיד לך משהו, זה שאתה אומר, אני רוצה אותה עכשיו פה, מה הפתרון? זה גם לא רציני. זה גם לא תשובה, זה כמו, האחד בא לי הלל, אמר לו אני רוצה לנשמה, אמר לו אני רוצה את כל התורה רגל אחת. לא, לא. לקח את המלכה, נתן על הראש, אמר לו אופי. אבל לא מובן, מה אתה מובן את המוח? מה הקו המנחה, מה הדבר הזה ש... הקו המנחה, לשנות את הגישה שלך לחיים. הגישה שאתה כל הזמן מחליף את הדעות שלך בגלל הגאווה, ושאתה מקצין. זה מה שהבחורה, מה שהיא לא אוהבת, אתה צריך לשנות. ל? ל. לא מחליף את הדעות שלך בגלל הגאווה. אומר את האמת אותנטי. בלי לעשות את החישובים של האגו או של הדארין. והשני, זה לא מקצין כל הזמן. מה אני צריך לשאול את עצמי לדבר הזה? אין מה לשאול. ביום יום בבוקר, תנסה לבדוק איפה אתה כל הזמן עושה דארינים, על אחרים, על עצמך, על מישהו, על משהו. ולשנות את זה? ותחליט שאתה רוצה לשנות את זה. זה אורח חיים שלו. מי זאת האישה בתמונה? נכון, נכון. זה לא מצליח לתפוס. מה? אני לא מצליח לתפוס מה בדיוק, אני לא זמר לעשות. כאילו, מה עכשיו אני... אני מסביר לך, ביום יום יש הרבה דברים שאתה משחק משחקים ואתה עושה דאורינים. יש כאלה, אתה מכיר? כן. יפה, תשנה את זה. תשנה את זה. למה אתה עושה דאורינים? כי זה כיף. הוא מתן לי מה, אני יודע בזה שאני ככה... כי זה כיף. אז זורק שלי, אבל יש לו משהו אחר. הוא לא מקבל את עצמו. זה אנחנו יודעים. אבל לא נראה לי שום של השם. זה רק מההתחלה הוא אמר שהוא לא קובל את עצמו. אני אמרתי. זה מה הוא קובל את עצמו. אליאן, נראה לך שהוא ישנה את עצמו של בחורה? מה? זה לא עניין. נראה לך שהוא ישנה את עצמו. זה, בסוף... אתה אומר לי כל כך חשוב. תראה, בסוף הוא יהיה חייב לשנות את עצמו. אז בוא נתחיל בבחורה. שניים, עוד כמה שנים. תראה, הוא בכל מקרה חייב לשנות את עצמו. או לא, תראה, או שישנה את עצמו שלא יתלונן יותר, או שישנה את עצמו למה שהוא רוצה להיות. בכל מקרה צריך לשנות את עצמו בשלב כלשהו, אז שתחיל מעכשיו בשביל הבחורה. אבל צריך ללכת לשור, יש מה, הוא הולך לבחורה, מה זה יעזור לו משלב משתנה? זה אותו דבר, זה אותו דבר. כל החיים שלו נראים ככה, זה לא רק הבחורה. כשהוא אומר, האיש שרוצה אותי, אני לא רוצה אותה. והאיש שאני רוצה אותה, לא רוצה אותי, זה בעצם להגיד... זה בעצם להגיד את מה שיש לי, אני לא רוצה, ואת מה שאין לי, אני כן רוצה. זה אותו דבר, זה אותו דבר. הוא אומר, יש לי אישה וילדים ואני לא רוצה, אני רוצה לדעת לו שכן. זה אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר, זה לא שונה. ולמה? תו לצן, כי אם אתה באמת רוצה את מה שיש שם, לך לשם. לא, אבל מה אני אוותר על זה? זה מה, אני צריך משחקים? כן, כי מה אני אעשה? אין לי מה לעשות עם זה. אין לי מה לעשות עם זה. אני מסביר לך. היא בחורה, אני לא יכול לעצור אותה בכל פולים, זה לא יעבוד לי, אני לא מתכנן על זה. למה לא? למה כן? למה? אני אסביר לך למה. מה, חייב לעשות את זה לגמרי? אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה, כי אתה קודם אמרת, אני רוצה אותה בלי סיבה. ככה אני רוצה, בלי סיבה. אם זה בלי סיבה. לא, לא בא לי לברר מה הסיבה, זה שונה. מה? לא בא לי לברר מה הסיבה.
לא רוצה עכשיו להתחיל לחפור שם. למה לך? זה לא עניין שאתה תשוקה את זה. זה עסק, נכון שזה סיבה. אבל לדעתי יש עוד אפשרות. לא משנה, לא משנה, הוא יסבור. שיסבור, עד שהוא יצטרף למצוא את הסיבה. לדעתי יש עוד אפשרות. הוא יכול לבוא אליה להגיד לה, תשמעי, אני ליצן, אני משנה דעתי כל הזמן, אבל יש לי גם דברים טובים. האם את מוכנה לקבל את הדברים הטובים? היא אמרה שלא, היא אמרה שלא. לא, יכול שלא הסבירה איזה בצורה בסורה. הוא הסביר, הסביר, הסביר. היא אפילו הסבירה לא, היא אפילו הסבירה לא. אמרה, תקשיב, זה אני אוהבת, זה אני לא אוהבת, לא רוצה את זה. מה זה? שהיא רצתה אותך, לא? מה, הוא? הורי משחרר, הורי. פותח את השיר הסבירה, לא? כן, הנה, זה כאן. אה, אז אני שומע עורך. אני אומר לך שהגישה שלך לא צריכה להשתנות. אתה מושלם איך שאתה, תמשיך לקטר, זה טוב מאוד. לא, אני צריך לבחור. נכון, הנה, כי אין את מה אמרתי לו, תמשיך לקטר, תמשיך לקטר, הנה, יפה. יפה, מקשיב לך. זה לא עזר לי, זה לא עזר לי כלום. הנה, תמשיך לקטר, כל הכבוד, עוד לי. תמשיך לקטר, תמשיך לקטר. תמשיך. תסתכל על אמא שלה, תראה. בן אדם חולה סרטן, אומר, אני רוצה עכשיו להיות בריא. ככה הייתי עם עוד כמה שנים. בואו נעשה טיפולים כימותרפיים. לא, אין לי כוח, זה תהליך, אני רוצה עכשיו בריא. אין מה לעשות? לא, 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 לא. אני מוכן לשמוע את הפתיחה, איך לפתוח את התהליך. לא, לא חשבתי שזה יקרה רק עוד שנה. איך אני עושה את זה שאני מרגיש כל יום שיפור, לא אחורה. הסברתי לך, אתה כל יום מחפש שני דברים. אחד, איפה אתה מבלבל את המוח ברוצה, לא רוצה. שתיים, איפה אתה קיצוני, וזה אתה משנה. וזה מגביל את הסיכוי שלי להיות... כן, כי היא אמרה שהיא רוצה טיפוס אחר שהוא לא מלבד לך. לא שמעתי את זה אומרת את זה. אה? לא שמעתי את זה אומרת את זה. שהיא אמרה, אני לא רוצה אותך כי אתה ככה, זה מה שהיא רוצה הפוך. זה לא מסובך. אתה מאמין שכאלה. אולי היא גם לא מבינה מה יורד. זה מה שהיא אמרה. היא אמרה את זה כמה פעמים, אתה אמרת את זה כמה פעמים. כדי לשאול אותך, אתה מבין יותר טוב. אתה מבין, אז מה לך? כשהיא אומרת לך, אני לא רוצה כי אתה ככה, היא מתכוונת להגיד לי, אם יהיה הפוך, אני ארצה אותך. תביא אותה לביתה.